זו ערכה להכנת מחזיק מפתחות מגניב עם השם. בתוכו יש חרובים עם השם שאני משתתפת. יש פה QR קוד מאחורי הדף הזה. יש פה ברכה שכדאי שאני משתתפת לכתוב לבעלת השמחה ונמצא את זה זמן. יש פה ציצית. יש פה את החוט המיוחד הזה שאנחנו משתמשים בה. יש פה מחט. כן? זו מחט הזאת. ויש פה חרוזים ואת השם של המשתפת. בואו נכין. אוקיי, אז בואו נכין מחזיק מפתחות. קודם כל אני לוקחת את השם, שמה אותו, בדרך כלל משמש באמצע, ואז אני מתכננת את המחזיק מפתחות שלי. אני כרגע רוצה שהוא יראה ככה, אוקיי? לוקחת את מחזיק המפתחות, את החוט, כן? לוקחת את המחט. המחט צריך להיות ככה שהאורך של החוט יהיה טיפה יותר. זאת אומרת, בערך למחזיק מפתחות הזה הוא צריך בעצם משהו כזה. מודדים אותו. קצת מפה בערך 5 סנטימטר מכל צד, ואני יכולה להתחיל לעבוד. אני שמה את המחט שלי ומתחילה להשחיל. שימו לב שזה לא יעבור את ה-2. אוקיי, אז אני מתחילה להשחיל. את המחזיק מפתחות, אוקיי? לא עד הסוף, שימו לב שזה לא עד הסוף. אני רואה שאני צריכה טיפה יותר, אז אני מושכת את החבל הארוך טיפה ומשאירה לולאה כזאת. לוקחת את המחזיק מפתחות הזה, מכניסה את הלולאה בפנים, כן? ואז מחזיקה את החוטים. זה ממש חשוב שזה שתי החוטים האלו יהיו פה מהצד הזה, ומכניסה את זה לתוך הלולאה. פשוט מעבירה את כל השרשרת סביב הלולאה ומותחת את זה. שמה את זה עד לפה, כן? ומחברת את הציצית. בחיבור הציצית אני קושרת קשר אחד חזק, שנייה, ממש למתוח אותו שישב טוב, עוד אחד ועוד אחד. משחילה את החרוזים הקטנים, עושה פה קשר שיהיה ממש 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 בקצה, ושמה אותו פה, יש אחד יותר קטן, מכניסה, והנה לנו המחזיק מפתחות. אוקיי, אפשר לחבר אותו לתיק, לשים פה מפתחות.